הבית משפט החליט לא להחליט, בוא נקרא לזה יותר נכון. הבית משפט ביקש מהמדינה שכאילו תהיה הסכמה שנחזור להסדרת המצב, כלומר להקים ועדת גבולות חדשה ושתבחן איך להסדיר את המקום, לאן לספח אותו, מה להחליט עם זה, עוד פעם. כלומר, כי אי אפשר לשנות את המצב הקיים. השופטת טענה שהמדיניות של ההריסה זה לא צריכה להיות המדיניות ההולמת במקרה הזה. המדינה נרדמה שנים רבות ופתאום מתעוררה רוצה להרוס. ומה עם ההסדרה? כי זה כאילו הקו של השופטת חיות היה. וברגע שהמדינה סירבה להצעה הזאת, המדינה טענה שכרגע היא לא יכולה להחליט כי אין שר פנים. ורק שיהיה שר פנים חדש. עכשיו, זה היה תמוה בעיני השופטת, כלומר, לחכות עם זה עד לשר הפנים, כי בסך הכל יש פה פרקליטות, יש פה ועדות במשרד הפנים. אז בכל זאת השופטת מה החליטה? היא דחתה את הדיון לחודש ספטמבר, והיא המליצה בין השורות כאילו שזה יהיה הקו המנחה, דחתה דיון כשתהיה ממשלה חדשה כביכול, לא נתנה צו מעכב את נושא ההריסה, ולא החליטה שכן תבוצע ההריסה. השופטת טענה שכאילו אם הריסת הבתים לא... אין בהם צורך ממשי מבחינת תשתיות, אם לא ישנות על תשתיות, אז הם מיותרים למעשה בפועל, כי ההסדרה תסדיר אותם. ואם הבתים, אם יש חלק מהם, כן יושב על תשתית, אז צריך לפצות את האנשים ולבוא איתם במסע ומתן, זה בצורה פרוצדורלית רגילה. ואמרה שהנושא הזה צריך לדון באופן כולל ולא באופן גורף כרגע לבצע ים של הריסות, זה לא הכיוון שלה. כלומר עכשיו אנחנו נצטרך לחזור לתיקים הפרטניים וללכת בכיוון שהשופטת המליצה כן הסדרה. ומאחר שאנחנו טענו שכן אנחנו מוכנים ללכת בכל הסדר שיוצע כדי להסביר את המקום הזה, אז היא אמרה שהכיוון הנכון זה להקים עוד פעם ועדת גבולות, שהוועדה תחליט מה לעשות עם המקום, לספח אותו, לא לספח אותו, מה לעשות איתו, כלומר אנשים מקצועיים. והיא ביקשה לדעת מה עמדת עיריית לוד היום אחרי שכבר לוד יש בה ראש עיר, כי השופטת טענה שהמצב שהיה בפני ועדת הגבולות השתנה היום. לוד כבר עלתה על דרך המלך, ואז המדינה גם צריכה להכין תוכנית קליטה שלא עשתה את זה אז, מה לעשות עם תושבי דהמש. וזה הכיוון. אנחנו נצטרך לעבור לבית משפט השלום ולבקש עיכוב ביצוע לצווי הריסה בהתאם להמלצת השופטת. זה היום. כלומר, לא יצאנו מאוכזבים לגמרי עם החלטה חותכת שדחתה אותנו, ואז מחר בבוקר יש לנו דחפורים. בפועל הם יכולים מחר לבוא להרוס את שלושה בתים, הם יכולים מ-12 לאפריל לבוא ולהרוס את השאר, כי השאר ייכנסו לצווים ב-12 לאפריל. אז אנחנו לא נרדם שההחלטה תהיה מודפסת, היא תהיה מודפסת אני מניח ביום רביעי, אז אנחנו ניקח אותה ונחזור, נלך לתיקים הפרטניים ונגיש בקשת עיכוב ביצוע. עד לספטמבר, כי בספטמבר יהיה דיון חוזר. כן, לא הלך בכיוון שכן רצינו מבחינת הכרה מלאה. אנחנו מקווים שיש לנו בחירות, יש טוב ובוא כרגע מבחינת החלטות פוליטיות וכל מה שקשור בזה. נראה איך ביום רביעי זה נהיה יותר חכמים, ואני מניח, אני מקווה שמי שיהיה בשלטון הלאה כן יאמץ את המלצת השופטת ללכת בכיוון של ההסדרה, ואז נמצא את הדרך הנכונה, השביל הנכון בין כל הדברים, כן להסדיר את זה, וכן שסוף סוף האנשים נוכיח שאפשר חיים משותפים. הייתה תפילה לפני הדיון בחוץ, הייתה תפילה מאוד שריגשה אותה, הייתה תפילה מאוד משותפת של יהודים, נוצרים ומוסלמים, של שרוש הדתות ועיר הדתות. זה היה כאילו מסמל שאפשר אחרת. זה היה מקרה יחיד ששלוש הדתות עמדו יחד ממש והתפללו לשלום התושבים, התפללו לחיים משותפים, והתפללו שבאמת יהיה כיוון, שינוי כיוון. זה גם תקוותנו. תקווה מעולה בעצב.